ברשות הרב, ברשות הרבנים, ברשות הרב ירון, כל אחד ואחד לפי כבודו ומעלתו. הגמרא ובסוף מסכת יבמות לפני כן נכנסת לסוגיה האם צריך דרשות וחקירות בכתובת אישה, בדיני נשים, האם זה כמו ממונות או כמו נפשות. עובדים שלם בזה, רשי ומותם וריד פוסקים שמקלים בזה שזה נחשב כמו דיני ממונות, שלא צריך דרישה וחקירה. מנגד יש דעות בגמרא שזה כמו דיני נפשות. אז במילא כן צריך דרישה וחקירה לגבי עיגון. הגמרא בשורה האחרונה אומרת, אמר רבי אלעזר, אמר רבי חנינה, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, שנאמר, וכל בנייך לימודי השם, ורב שלום בנייך. יש בכמה מסכתות בש"ס שמסיימים בדבר הזה, בשורה הזאת, סימנך בנייך. ברכות נזיר, יבמות וקריאות. בכל המסכתות הללו מסתיים, אל תקריא בנייך אלא בונייך. פה כתוב בש"ס, אל תקריא בנייך אלא בונייך, בצד כך איתה בברכות, אבל ביבמות זה לא. בברכות קיים, בנזיר קיים, בקריאות קיים. ביבמות זה המסכת היחידה שלא כתוב, אל תקריא בנייך אלא בונייך. שמעתי פעם וורט יפה, אחד מהנכד של רבי ברוך ברלייבוביץ', הוא אמר, למדנו אז יבמות, הוא אמר, פה אי אפשר לבוא ולכתוב, אל תקריא בנייך אלא בונייך. זאת אומרת, אם מדברים על בנים, אין ייבום. אז הורידו את הבנים, אל תקריא בנייך, כדי שזה יבוא ויסתיים. עכשיו יש רעיון נוסף בזה, תלמידי חכמים מרבים שלום. מה המיוחד בשלום? יש בפרשה שהיה אצל אברהם, מחלוקת עם רועה לוט. אחרי כתוב העיר ריב, בין רועה מקנה אברהם לרועה מקנה לוט, מגיע אברהם ואומר, אל נא תהי מריבה ביני וביניך. שואל התורה תמימה, לפני כן כתוב שכבר יש ריב. מה אומר לו, אל נא תהי מריבה? כבר יש. תגיד, בוא נעצור את המריבה. תגיד, אתה יודע מה? לך, תלך לסדום, תעשה שם משהו אחר. לא, אל נא תהי מריבה. אומר התורה תמימה, זה לשיטתו ב... הוא אומר בדקדוק של הלשון, הוא אומר יש ריב זכר ויש מריבה נקבה. זכר אומר לבד הוא עקר, הוא לא יכול להריב, ויש מריבה שזה פירות. אז הוא אומר לו, יש כבר ריב בין רועה מקנה אברהם לרועה מקנה. אל נתי מריבה, בוא לא נעשה לזה שיהיה לזה פירות, בוא נעצור את זה כאן. מנגד באותו דבר, מידה טובה מרובה ממידת פורענות פי 500. אז אם במריבה יש פירות ופירות, קל וחומר בשלום. איפה מצאנו את זה? אצל אהרון הכהן. אהרון הכהן כתוב ב... המדרש, שבשעה שהוא נפטר, כמה ילדים? 80 אלף ילדים הלכו אחרי מיטתו, שכולם זה משלום בית שהוא עשה. מתי למד, מתי לימד, צוותי כהן ישמרו דעת. גם אם הוא התחיל מגיל שנה, גם אם הוא התחיל מגיל שנה, חי 123 שנה, לחלק ל-80 אלף. והוא לא התחיל הרי מגיל... ומסתמה במצרים נראה לי היה לו עוד כמה דברים לעשות חוץ משלום בית. איפה הם היו רואים אחד את השני? מתי רבים? אין מה לדבר. הם עובדים בפרך, בחומר, בלבנים. אז ככל הנראה זה היה ב-40 שנה. אז ב-40 שנה הללו, מגיע ועושה 80 אלף. בבוקר תאמר מי ייתן ערב, בערב תאמר מי ייתן בוקר. איך יכול לבוא ולעשות? ועם כל זה מה כתוב עליו? בשפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיו. איך תורה יבקשו מפיו? מתי יספיק? מתי... זה אחד מהדברים המופלאים. חוץ מהדבר הזה היה לו גם הזדמנות שהוא היה צריך להרים את ה-22 אלף לחומים, אבל בזמן הזה שהוא מרים אותם, יש לו תורות. כן, יש לו תורות, יש לו תורות של ב-40 שנה או ב-123? אז עכשיו, לא, נראה לי קצת יותר. עכשיו, אז מה יוצא? כל הזמן הזה, שבעצם באו ועשו את כל הדברים הללו, הוא הצליח ב-80 אלף זוגות, הוא הצליח בעצם לבוא ולעשות את הדבר הגדול. אז פעם מישהו אמר, יש הבדל בין המדריכים, בין אלו שעושים שלום בית היום, למה? היום יש להם עניין, כל פגישה זה 400 שקל. אז יש פעם אחת, חזק וברוך, או ויש עוד איזה בעיה אחר כך, תבוא אליי לשיעור הבא. לא פתרתי את זה, לא סידרתי את זה. היה איזה זוג, שלחתי אותם פעם לאיזה מישהו, אמרתי שתעסק איתם. הוא אמר לי, תקשיב, יהיה לי שלום בית, אבל נהיה אני. 400 שקל לשעה. עכשיו, ומה הגמרא אומרת? הגמרא אומרת, גבורה מסער בקדה, עטה תיגרא, כשיש עניות, נהרס השלום בית. אומר, אז מה אני אעשה ככה? אז אני בסדר, אני אלך לשם, נסתדר הכל, נצא, תגיד לי, אם אין לי מה לאכול, מה אני אגיד לה? אז מה עשינו בזה?
אבל אצל אהרון הכהן הכל לשם שמיים. אה? כן, שמה. דירה שנייה כבר. אני אמרתי, יש הרבה קופות צדקה שמפרסמים, סגולה לעשירות יתרמו לנו. אבל הם לא אומרים למי הסגולה. לפעמים זה להם הסגולה. זה סגולה טובה מאוד. אז הרעיון הוא, מתירה מוסר דקדה עד התיגרה, שיש רעב, זה לכן כתוב. אשם גבולך שלום, חלב חיטים יסביר. אז גם אצל השלום אנחנו רואים שהוא בונה פירות, ופרי פירות. אז זה התפקיד של התלמידי חכמים. מרבים שלום בעולם. מה זה מרבים שלום בעולם? באים ועושים פירות ופרי פירות. ביערות דבש, רבי יונתן אביץ' כותב, מה זה הכוונה שהגמרא אומרת ביומה בדפתת, שבבית שני נחרב על שנאת חינם? למה נחרב על שנאת חינם? מה היה השנאה שלהם? מה כל כך? אומר, השנאת חינם שלהם עם זה שלא הוכיחו זה את זה. מה זאת אומרת? אתה רואה מישהו, ואתה אומר לו, אדוני, תעשה מה שאתה רוצה. איש באמונתו יחיה. כל אחד בחיים שלו, כל אחד בעניינים שלו. אני לא מתערב לך, אתה תתערב לי. לא מדבר על אף אחד, אל תדבר על אף אחד. כל דבר זה לשון הרע, אסור לדבר על זה. אז זה אומר, זה השנאת חינם הגדולה. למה? אומר, כשאתה רואה מישהו שמתאבד, אם לא אכפת לך להציל אותו, זה, אתה שונא אותו, אתה צריך לשנות אותו בכזאת רמה. אומר, ולכן זה חינם. מה זה שנאת חינם? הוא לא עשה לך כלום. באמת אין לי עניין, אומר, לא אכפת לי. זה לא שעשה איזה משהו, זה לא שהכיר משהו. לא מכיר אותך, לא יודע כלום, וטוב שככה. אל תבוא אליי, אני לא אתקשר אליך, אל תבוא לי בחלום, לא מכיר, לא רוצה, לא צריך. אומר, ובגלל זה נחבת לך. זה הנקודה, זה הדבר. והירושלמי ביומה, בפרק א', בהלכה א', אומר, בכל דור ודור שלא נחרב את המקדש, כל דור שלא נבנה, כאילו נחרב. את הנקודה הזאת עדיין לא תקנו. את הנקודה הזאת, כל אחד שבאמת אומר, שלום עלייך נחרב. הוא בבעיה, כי אם אני אגיד, אם אני לא אגיד, איך יגיבו, איך לא יגיבו, כדאי לדבר, לא כדאי לדבר. כל הנקודות הללו, מה התפקידה של התלמידי חכמים? להרבות שלום בעולם. איך מרבים שלום בעולם? כשמשימים שלום, גם בפמליה של מעלה, משימים שלום בפמליה של מעלה. באים ומרבים את כוחות הקדושה על ידי זה שאנשים או מתחזקים, שומרי שבת וכו' וכו', כל הדברים הללו, שמרבים שלום בעולם. זה התפקיד של התלמיד חכם. במשנה באבות כתוב, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. יש במפרשים שאלה, הוא כתב על זה, הרי תורה זה מעל הכל. אז לכתוב תורה בהתחלה. אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות, בסוף קרבן לתורה. הרי המשנה בפרק א', משנה א' אומרת, תלמוד תורה כנגד כולם. אז אם תלמוד תורה כנגד כולם, אז זה המקום ראשון. אומרים, אז ההסבר בזה, אומר, אנשים לא באו אליו ללמוד תורה. מה אנשים באו אליו לשלום בית? אבל הוא כבר לקח אותם לתורה. לקח אותם. אדרן הלך, האישה בטרה וסליק עלה, מסכת יבמות. זה רודף את זה. זה היה בעיה, היה. זה רודף. סמר. אדרן הלך מסכת יבמות ואדרן חלן. דתן לך מסכת יבמות ואתה חלן. לא נתנשים מנך, מסכת יבמות נתנשים מנענו בעלמה עדינו, לא בעלמה דעת. אדרן לך מסכת יבמות ואתה חלן. דתן לך מסכת יבמות ואתה חלן. נתנשים מנך, מסכת יבמות נתנשים מנענו בעלמה עדינו, לא בעלמה דעת. אדרן הלך מסכת יבמות ואתה חלן. דתן לך מסכת יבמות ואתה חלן. לא נתנשים מנך, מסכת יבמות נתנשים מנענו בעלמה עדינו, לא בעלמה דעת. רצון לפניך, אדוני אלוהים ולא אבותינו. שתהיה תורתך ומנותנו בעולם הזה ותהיה עמנו בעולם הבא. חנינה בר פפא, רמי בר פפא, נחמן בר פפא. אחי בר פפא, במחי בר פפא, אברהם בר פפא, ריש בר פפא, סוחה בר פפא, דה בר פפא, דוגו בר פפא, רבן ה' אלוהינו, נפגע תורך בשביל מפגיעות עמך בית ישראל. ונהיה כולנו אנחנו מצלצלים את עמך בית ישראל. כולנו יודעי שמך, ולומדי תורתך לשמה, ועודת לך כמנו מסודך, כי לעולם ידי, יהיו ותמים בחוקיך, למען לא יבוש. לעולם אשכח בפרודיך, כולם חיזני, ברוך אתה, אדוני, נחלך בפתיך, אמן, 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 שלו בית. עודים אנחנו לפניך, אדוני, אלוהים, ולא עודם, סבתא, חכם, וכם, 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 אנו מסכימים דברי תורה ומסכימים דברים תינים אנו עמלים והם עמלים אנו עמלים כמוסחר והם עמלים ואינם כמוסחר אנו רצים והם רצים אנו רצים הם רצים לבאר שחת ואנו רוצים לחיי עולם הבא שנאמר ותאר אם תורידם את באר שחת אנשי נביאים וברמה לא יחסים להם אני אבטח בך כי רצון כפניך אדוני אלוהי כשם סרטן נסיים מסכת יבמות כן תעזרים להתחיל מסכתות ספרים אחרים מסיימה מבוד ולמד לשמור ולעשות וגם כל דברי תמות ומצא באהבה זכות כל התנאים המוראים תלמידי חכמים אמרו לנו מזרענו שלא תמוס התורה מפינו כי זרענו מזר עזרענו עד עולם כן במתחרירת על חאותך ושמחרת שמורניך והכיסות יצריך כי תהיו בימיך ותהיו בימיך ותהיו בימיך חיים אור ימים באמונה ושמורה עושה בכבוד אדוני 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 אדוני
גדל מתקדש של מרבה. ועמד יועבים את חמותה ויחיה לתאה ונזכיר לחיה עמד בן תרנות ירושלים. שבוה לחלה בגבל, נערכה פולחנה מראה מערה ונתבה פולחנה צמאה להתה. והמליך כושבריך ובנקותי מתקרב, חייכון ומחות וחייכות ישראל, בעגלה ובזמן קרים אמרו אמן. אמן, יסוד השם. רבה מברך, לעלם מהמיין, שמי דקוצה בריחות, אלא מכל בטחה של רבת כל אדם נמצד אמירם דהלמה ואומרו אמן. על ישראל והרבנם ומלאום ומצאות הרבית ומדעון, דרכו מהם להסכים ובטח ומצאות הרבית ועצה עדיף ובאתם ועתם, ואלינו לא נוכלו. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשונות ליבם לטובה ולברכה. שבכל מה שיפנו, יזכירו ויצליחו. יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. ולברכה, שבכל אשר יפנו, יזכירו ויצליחו. יזכירו לעשות כאלה וכאלה, תהיו תורה לאדירה, אמן ואמן.